היום אנחנו מציינים את ה-1 במאי, שחל מחר, והחלטנו השנה להקדיש אותו לעובדה שהמורים למוזיקה ממרכז המוזיקה בראש העין הצליחו יחד איתנו להגיע לחתימה על הסכם קיבוצי אחרי 2.5 שנים של מאבק שכלל כמה איומים בשביתות וקונצרט מחאה וסכסוך עבודה ודברים כאלה. וזה תקדים למעשה, מאחר ורוב המורים למוזיקה עובדים בשכר, לא, אין יחסי עובד מעביד, הם נותני חשבוניות, אין חופשות, אין רצף וכולי, ואנחנו מאוד מקווים שזה יהיה תקדים. ויחד עם זה אנחנו בעצם מפגישים פה פועלים ממגזרים שונים ומשונים שעובדים איתנו, החל מעובדים פלסטינים מהגדה המערבית, פועלי מוסך צרפתי, דרך המורים למוזיקה, דרך עובדות חקלאות, דרך מורים למכללות, לצילום, מוסררה ואחרים. ואנחנו מאמינים שבעצם לכולם יש אינטרס משותף, והם צריכים לציין אותו ביחד, להכיר זה את זה. וכמובן שנורא נהנה לשמוע את המוזיקה של המורים למוזיקה של ראש העין, ועוד אחרים, מוזיקאים מתנדבים, יהודים וערבים, מאחר ואנחנו מאמינים שחייב להיות שוויון מלא בין כולם.